סליחה, כמובן, הפועל תל אביב גם ברשימה הזאת. זלמנסון. יוצאים לדרך טוקוטו, עם הכדור הראשון של טוקוטו, ראיתם, הוא היה סוג של פנוי, טלדן לא באמת ניסה לעצור אותו, ועדיין טוקוטו לא הסתכל לכיוון הזה. שוב את שימול, הפעם מצד שמאל. ניסה למצוא שם שחקן חותך מתחת לסל, אבל מאבד כבר כדור שני. תראו את המסירה של בן שימול, טוקוטו. גוט. השעה הראשונה של גולן גוט, כדור לא פשוט של קריס דור. בן שימול מכניס עוד כדור ענק עכשיו. ועוד שתיים בתוך הצבע, פעם תזריקה בתוך הצבע, אבל עוד הזדמנות בהתקפה הזאת. שלישית כבר. שוב בן שימול, מאבד הפעם, בן שריקה לעבירה, נס ציונה. עם התקפת מעבר קוק, חייב לשחרר את הזמן בהתקפה הזאת. זלמנסון לבריינט, גוט חלם שם, ככה סימת בקדור של אנזל סמית. אנחנו נכנסים לדקה האחרונה של הרבע הראשון. דויד כהן לוקח את השלשה עכשיו מקיטרור. אופי של סל של כהן מול שולדברן, אחרי החילוף אולי היה צריך להמשיך את הסוויץ' הזה ולקחת אותו לסל, במקום הולכים פנימה לפיצ'ון, בריימו חוטף, דויד כהן הולך ללאפ, אבל איזה בלוק של טוי עם הצ'לסטה. ניסה להקפיץ כאן את הקהל ו... בתנועה גם המזכירות וגם מפה אורילס, בזמן שאלייג'ה בריינט עם האליופ מדויד כהן. מצד אחד אפשר להתלהב מהיכולת של אלעד, ניסה להקפיץ כאן את הקהל בתנועה גם המזכירות וגם מפה אורילס, בזמן שאלייג'ה בריינט עם האליופ מדויד כהן. מצד אחד אפשר להתלהב מהיכולת של אלעד. קוק מקבל את האנד אוף מדן ועולה לזריקה קשה עם הלחץ והעבירה והשלשה, אנדו טוקוטו מאבד, יכול להיות שהייתה שם עבירה. בכל מקרה בן שימול מצליח לכתוף כשהוא מכניס יד, ועכשיו בריינט מגיע כמו טריילר גדול. בן שימול עם 6 נקודות. ברנדווין מאבד את זה לטוקוטו, שוב האתלטיות שלו באה לידי ביטוי, אתם רוצים אותה בעוד סיקוונס? זכור לי ש... בדרבי התל אביבי התוצאה עמדה על 62-31, זה כמעט המספר שקיבלנו עכשיו. דור מדרוקר על מחצית ראשונה מצוינת של 10 נקודות, יחד עם טוקוטו, זלמנסון ולנזל סמית. תראו את עידן זלמנסון, איזה סבסוב נהדר. בן שימול מנסה להכניס שם את הנולוק פס לזלמנסון, אבל ההגנה של נסיון קוראת את זה, ודקואן קוק מסיים בצד השני עם עליה פקלה בולט במשחק עד עכשיו עם 18. אז החמאתי קצת להגנה של נס ציונה. הנה גוט עם היציאה מהחצי פינה הזאת. הוא כל כך אוהב את הספוט הזה במגרש, על סוף שעון ה-24. טלדן חושב אחרת. 18 נקודות ו6 כדורים חוזרים במשחק מאוד שקט של בריין. בריימו עכשיו מנצל את יתרון הגובה על גוט, מקבל גם שריקה לעבירה זולה של טל דן, שניים, ואף אחד לא מתרגש. טל דן על סוף שעון, עוד עבירה עליו, יש נקודות גם. בריימו רוצה, פאול תוקף. 3 משחקים האחרונים. בכל אחד מהם הוא קלה מעל ל-15 נקודות. עכשיו הוא מוותר על ההצטרפות הזאת לבריין למתפרצת. כנראה כי הוא מכיר כבר את בריין טוב מאוד. פה זלמנסון, הנה כדור גדול שלו לטוקוטו. ב4 אסיסטים, משחק טוב גם של ג'יי פי טוקוטו, שעכשיו חוטף את זה, מתפרצת של 3-1, בורדיון לבריינט, אלייג'ה בריינט, 24 נקודות, ב11-14 מהשדה. רנווין חודר, מוציא את זה לקוק. רק רשת. מאז ששתי הקבוצות האלה משחקות באותה ליגה, דרוקר מסמן לאינדיק לא לזרוק וניגש ללחוץ את ידו של נדב זילברשטיין.